איך הוא תהילת חייזר במטאור? כן, נראה לי ארתי שוברת קנג'י. לא, באמת. אבל למה אמא שלי חושבת... אל תבזבז אותי. שיהיה לי לקנג'י. אתה מבזבז על הפופו. לא. סתם. הוא מבזבז אותי. זה פייר. אוקיי, הוא בטח חשב את הגאדג'ט. אוקיי. איך כבר יריח חצי? בוקר טוב. אביאל, ממי, אביאל, נלך לתפקיד. בוקר טוב, ילדים מתוקים, בואו שבו. וואו! מיכאל, ברולר אחרון! תקשיב, נכנסנו שם מהווי זה רע לנו להיכנס לקראת הרבה דרך כלל. אין פה קליטה כזה, זה הולך לי כזה בזיגזג. זה כאילו מהיציאה. גאדג'ט. לא, נאכל. איך תסייעי לי את זה לסרטון ליוטיוב.